רוברט רדפורד ופול ניומן משחקים בתפקידים הראשיים בסרט הקולנוע העוקץ שנשדר עתה. עלילת הסרט מתרחשת בשיקגו של שנות ה-30, ובה צמד נוכלים מחליט לנקום באיש מאפיה דרך מזימה מתוחכמת. את הסרט ביים ג'ורג' רוי היל בשנת 1973, והוא זכה בשבעה פרסי אוסקר. עוד משתתפים רוברט שואו, צ'ארלס דאנינג, איילין ברנן וריי וולסטון.